אנחנו נמצאים במדינה עם שכנים שמאוד קרובים אלינו במרחק פיזי ומאוד עוינים אותנו. בפרט אני, שאני נמצא בחוות, אז אנחנו גם נמצאים לבד בשטח הרבה. האמת היא תמיד ברענונים, במטווחים, אני מרגיש שאני עומד בסיטואציה מאוד מסוימת. אני רואה את ה-50 כדורים, 100 כדורים, כמה שזה. לא מלמדים אותך לא איך לשלוף את הנשק. מעט מאוד אתה יודע, חוץ מהירי המדויק, שאתה מנקודה א' לנקודה ב'. חיפשתי באמת משהו שיפגיש אותי עם יותר סיטואציות, ייתן לי יותר ביטחון באיך להחזיק את הכלי, איך לראות בכל מיני זוויות, כל מיני סיטואציות, מרחקים שונים, משהו קצת יותר קשור לסיטואציה בחיים. ברגע שפרסמו את זה בחוות, אז ידעתי שאני רוצה, לא הייתי בטוח מבחינת זמנים וזה, אחרי שראיתי שזה יכול להסתדר לי מבחינה תקציבית, מבחינת זמנים, אז החלטתי שאני הולך על זה, ואני לא מתחרט. אני יוצא הרבה יותר מיומן, הרבה יותר תרחישים בראש, איך להתמודד עם סיטואציות. גם אם אני אסגור חצי, זה פי עשרות מונים ממה שידעתי לפני זה, איך להתמודד עם סיטואציות, על מה לחשוב, מה צריך להיות בראש, ממה להיזהר, איפה לשים את הדגש, ירי בכל מיני זוויות, כל מיני מרחקים. לדעת היכולות שלי בירי, הירי ברגע שיורים הרבה כדורים אחד אחרי השני, אתה לאט לאט קולט את היכולות שלך, אתה לא מופתע מהירי עצמו, ואז אתה יותר ממוקד להבין באמת איך עושים את זה נכון ומה עושים. החלק של הקרב מגע, קודם כל, באמת הנשק זה, אי אפשר לסמוך רק על הנשק, לא תמיד אתה בזווית שאתה יכול, בסיטואציה שאתה יכול. אם אתה קרוב מדי, הנשק לא עליך, לא תמיד מהנשק זה הפתרון. צריך לדעת להיות שחקן גם בזירה הזאת. אני חושב שקיבלנו הרבה כלים. המקצוען נותן את זה טוב, בהדרגה, כמו שצריך.